נחזור על הסערה בנושא גירוש המסתננים. היום ראש הממשלה הודיע על כוונה להקים ועדת חקירה פרלמנטרית על פעילות הקרן החדשה של ישראל. כתבנו המדיני אלירן טל, כמה השקיעה הקרן הזו בעצירת גירוש המסתננים? קודם כל נציין קצת עובדות שגם בשנת 2017 וגם ב-2011 נתניהו התכוון להקים ועדת חקירה פרלמנטרית, לבדוק את אותם ארגוני שמאל, לא קרה עם זה כלום, אולי הפעם באמת זה יקרה, אבל עכשיו לעובדות. בואי נראה אולי את הנתונים שליקטנו בשעות האחרונות עם הבמאי יאפשר לנו לראות אותם. הקרן החדשה השקיעה רק בחודשים האחרונים על הקמפיין נגד גירוש המסתננים קרוב ל-$50,000, בערך 200,000 שקלים, אותן הפגנות בתל אביב בעיקר נגד ראש הממשלה וההחלטה לגרש את המסתננים. סך הכל בשנה האחרונה השקעה של קרוב ל-$135,000 סיוע משפטי למסתננים וכל מה שקשור לסיוע שהם הסתקקו לו בחודשים האלה. הכל מגיע ממימון הקרן החדשה לישראל, שגם זוכה למרבה האבסורד להטבות מס מהמדינה, בגלל שמדובר בעמותה, אותו מוקד לפליטים ומאגרים שנמצא תחת אחריות הקרן החדשה לישראל. מי מממן את אותה קרן חדשה לישראל? מדינות האיחוד האירופי, גופי האום, וגם כמה יהודים מארצות הברית שתורמים לא מעט כספים לטובת הארגון הזה. ובכל זאת, הם אומרים היום, נתניהו חצה קו אדום, אנחנו לא הפעלנו לחצים על רואנדה. אז יכול להיות שהקרן עצמה לא הפעילה את הלחצים, אבל יש לה מספיק שליחים, כולל מדינות אירופאיות, כמו שציינו, שיכולות לעשות את העבודה הזו בעבורה.